שתיים, הרבה פעמים דיברנו על הקטע הזה של ההיפוך, חוויית ההיפוך שלך. לפחות ממה שאני זוכר, שחוויית ההיפוך, בדוגמה של בן אדם מאוד סובל, פתאום הוא חווה היפוך, הוא חווה מין סוג של... מה זה חווה היפוך? דיברנו על זה, חווה היפוך. לא יודע, אני ממש... בוא נגיד כזה דבר. זה משהו שהבנתי ורציתי לשאול. כשאתה לדוגמה חווה רע, דוגמה רע מאוד חזק, פתאום אתה עושה איזה פעולה פנימית, לא יודע, משהו, התפתלו, לא יודע, פתאום פק זה מתהפך לך. ואז אנחנו דיברנו על חוויית ההיפוך. אבל מצד שני, אני אמרתי לעצמי, ברגע שדוגמה שאתה מבטל את עצמך, אז אתה לא אמור לחוות את ההיפוך, אתה אמור לחוות שוויון. נכון, אמרת משהו נכון. נסביר את זה? נסביר. בן אדם שנגיד רע לו, בן אדם שרע לו, האם יכול להיות שזה יתהפך לו לטוב? באותו רגע? אחרי, לא, ברגע אחרי. נגיד רע לך על משהו, האם יכול להיות שפתאום אתה... נגיד שורפים אותך באש, יכול להיות וזה רע לך, יכול להיות שפתאום אתה טוב מזה? אז רגע, שנייה. אם זה טוב לך או רע לך, זה לפי איך שהתפיסה שלך מפרשת את הדבר. אם אתה מפרש את זה שאתה רוצה, אז זה טוב, אתה מפרש שאתה לא רוצה, זה רע. עד כאן זה ברור. עכשיו, מה קורה? אם רע לך, אז כדי שתרגיש שזה טוב, אתה צריך להיות בשכל. אתה צריך להיות בשכל ולשפוט שזה טוב יותר מאשר רע. אתה לא יכול, אם אתה בשכל, אתה לא יכול שזה רק טוב או רק רע. כדי ליהנות, אתה צריך לחשוב שזה יותר טוב מאשר רע. כדי לסבול, אתה צריך לחשוב שזה יותר רע מאשר טוב. עכשיו, מה שקורה זה שאם רע לך, לפעמים אתה מגיע לרע כל כך גדול, עד כדי כך שאתה בכלל לא רוצה להיות קיים. בלי קשר לשום דבר, אתה אומר, גם אם עכשיו תפסיק את האש, אני גם לא רוצה להיות קיים, זה מה שדיברנו פעם. שכל כך רע לך, שאפילו אם אומרים לך, בוא נכבה את האש, אתה עדיין ממשיך להיות חרה, אתה לא רוצה להיות קיים בכלל. עכשיו, כשאתה מגיע לכזה רע שאתה גם לא רוצה להיות קיים, אז במילה, אתה מוותר על הקיום, ואז אתה לא קיים. עכשיו, כשאתה לא קיים, זה לא טוב ולא רע. אבל כשאתה חוזר לפה, עכשיו פתאום יכול להיות שאתה תסתכל על הדברים בצורה טובה, כי אתה גם בשכל, ולא רק טובה. כן, לא. אבל זה יכול להחזיר אותה לאותו מצב גם. לא, זה בדרך כלל זה מחזיר אותך להכל. זה מחזיר אותך להכל. אתה גם מבין שזה הכי טוב, אתה גם מבין שזה הכי רע, אבל אתה גם מבין שזה לא משנה. מה לא, זה לא מסובך כל כך. נגיד, נעלמת, נגמר השאלה. אם זה היפוך חלקי. נגמר השאלה, תקשיב, לא דרך להגיד. נעלמת, נגמר השאלה. חזרת. מהצד שאתה זוכר שנעלמת, אין שאלה. מהצד שאתה זוכר שאתה מהווה. זה הכי טוב, מהצד שאתה יודע שאתה לא בחרת, זה הכי רע. זהו. יש את כל הצדדים. תאמרת, זאת אומרת, אתה לא מת... כשאתה הולך לאחד, אתה לא מתהפך לטוב. כשאתה הולך לאחד, אתה הולך, אתה בשקט, ואז שאתה חוזר, יש לך גם טוב, גם רע, גם איזה, יש לך את כל הצדדים. אוקיי, ומה לגבי דוגמה, אני מבין, נראה לי ש... אבל בוא תן לך דוגמה, נגיד לדוגמה שרע לך כל כך, עד כדי כך שאתה אומר, מה שיקרה, יקרה, לדוגמה. עכשיו, אם אתה מצליח להזדהות עם מה שיקרה, יקרה, אז ברגע הראשון של מה שיקרה יקרה, אוקיי, אז לא רע לי. לא רע לי, לא טוב לי. אבל אחר כך שאתה עדיין בחוויה, אחר כך שאתה חוזר לפה, ואתה עדיין על החוויה של מה שיקרה יקרה, אז טוב לך, כי וואלה, מה שיקרה יקרה, זה הכל קיצוני. אתה מבין את הכוונה? אבל אחר כך מה שקורה זה שאתה מתחיל להזדהות עם הרצון, ואז אתה כבר נכנס לפעם לטוב ולרע. הרעיון פשוט. נגיד לדוגמה שיש משהו שעושה לך רע. ובן אדם אומר, אם אני רק יעזוב, ובן אדם נגיד עוזב את זה. הוא אומר, איזה טוב לי, אני רגוע, אני זה, אני זה. עכשיו, נגיד שאתה עובר למקצוע אחר, ואת אומר, איך אני שמח, שעזבתי את המקצוע הזה, זה לא מציק לי יותר, לא פן לי יותר, וזה נכון, אתה שמח. ואז אתה מתחיל, נגיד, לעבוד בגינון. בגינון, אתה אומר, לא אכפת לי, אני עובד באיזי, בגינון, גוזם את הפרחים, זה לא אכפת לי, לא רוצה את הביזנס, לא רוצה פה, לא רוצה שם. בהתחלה זה נכון. אבל מה שקורה זה שעם הזמן, אתה לאט לאט בתוך הגינון מתחיל להתפתח לך רצונות. אני רוצה שזה יהיה ככה, ואני רוצה שזה יהיה ככה, ואני רוצה שזה יהיה ככה, ואני רוצה שזה יהיה ככה, ואז איזה רע לי פה בגינון, עכשיו אני רוצה לעזוב את זה, את מקצוע חדש. מה זה לך מקצוע חדש, אני אגיד איזה חופשי אני, אין לי שום בעיות, זה. מה זה יעבור עוד זמן, ואז הרצונות נוצרים מעצמם. דוגמה, אתה הולך ברחוב, אתה קם בבוקר... מעצמם מה הסיטואציות של... מעצמם. חכה, גם הסיטואציה נוצרת מעצמה. יש תודעה, יש אין סוף דברים שקורים סביבה. עכשיו, הרצונות נוצרים, האם אני רוצה להרוויח עוד כסף או לא. דוגמה, רוצה או לא רוצה עכשיו. אתה יכול להישאר, לשבת על הגדר, להגיד לא רוצה. כל רצון שבא לך, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, אל תיגע בי, אל תפגע בי, לא רוצה שום דבר, אוקיי?
אבל מה שקורה בדרך כלל, זה שאתה לא נשאר, אתה לא אומר לא, אתה לא מתכחש לרצונות, אתה זורם איתם. אז יש לך רצון, אתה אומר, בוא נזרום עם הרצון הזה, ואז אתה מתחיל להתאהב ברצון הזה, ואתה מתחיל להזדהות עם הרצון הזה, אז מתחיל להיות חרם מהרצון הזה. אז נמאס לך מהרצון הזה, אז אתה שונא אותו, אז אתה עוזב אותו, אז אתה אומר, זה טוב לי, אז מה רצון חדש? אז אתה אומר, איזה כיף, לפחות זה לא הרצון הקודם, אז אתה מתאהב פעם ברצון החדש, ואז הוא מתחזק, ואז הוא משלם לך משכורת, ואז הוא מתעלל בך, ואז נמאס לך ממנו, ואז אתה שונא אותו, ואז ככה זה ממשיך. זה הסיפור. אתה מבין את הכוונה? זאת אומרת, בהתחלה אתה בתחושה של חופש. אבל ככל שאתה אבל בסופו של דבר, אם אתה תהיה... אם אני מבין, זה לא שאלה, אז אולי אני לא... זה לא בבת אחת מתהפך. כאילו, אתה הולך לאחד, ואז בהתחלה אתה כאילו מתחיל מההתחלה, וכשאתה מתחיל מההתחלה, אז בעצם לא יכול להיות חרק, כי אתה עוד בהתחלה. עוד לא התמכרת לרצון, איך יהיה לך רק? אני אתן לך דוגמה אולי, אולי זה יעזור. אני אבין, אני בתיאוריה ככה נראה לי, אני לא יודע, עוד לא הגעתי למקום הזה שאתה מדבר עליו. אני לא מדבר על שום מקום. רגע, נראה, על שום מקום. אז אולי על שום מקום, אני לא יודע. מדבר על דוגמה, מקרה שקורה לך שאתה מגיש חרה, פתאום אתה יוצר סוג של פעולת התבטלות, אז אולי לא... לא יודע מה עשית, לא יודע אם עשית, אבל אולי זה סוג של היפוך שם. מעניין אותי מה... זה משהו אחר, זה לדוגמה. נגיד, קורה לך משהו מאוד רע, נגיד גלעד שליט. נמצא בשבי, רע לי, רע לי, רע לי. כן. אז אחד, הוא אומר, מה זה עזור לי שאני אקטר שרע לי? בוא נגיד שטוב לי. אז איך שהוא אומר את זה, הוא פתאום מתחיל להתמלא באופטימיות. לא, לא מה שטוב לי, הוא אומר... זה מה שיש. לא, לא אכפת לי. מה שיש. לא, זה לא אכפת לי. לא, אבל לא אכפת לי זה ניטרלי, זה לא טוב ולא רע. זה אומר שלא ניקח אותי, לא יודע. תקשיב, להגיד... לא, להגיד לא אכפת לי, זה בעצם ניטרלי. זה לא טוב ולא רע. בסדר. אני לא אומר שזה לא בסדר. אני רק אומר, אבל כדי שזה יתהפך לך לטוב, אתה פתאום צריך, רגע, אבל יש פה גם דברים טובים. רגע, אבל זה מוצא חן בעיניי. אפילו שזה לא טוב. מה? אפילו שזה לא טוב. לא, אני לא אמרתי שצריך. אנחנו מדברים על איך זה עובד, איך המוח עובד. אני מנסה להבין את זה, זה בדיוק מה שאני אומר. כי לגבי היה מקרה פעם, שראש הרשר הארץ, וראש... לא יודע מה עשיתי שם, אבל פתאום הרגשתי הכי סדר שלו. אני אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם, הורידו לו את המשכורת, נניח. הוא מרגיש ממש רע, ממש רע, ממש רע. אז הוא אומר, רגע, למה אני כל כך כועס על זה? אבל עדיין יש לי מספיק כסף. ואז הוא פתאום נהיה שמח. עכשיו, מה קרה? שאת אותו מציאות הוא הסתכל על המשתת פרספקטיבות שלנו. פעם אחת הוא הסתכל בצד של מה אין לי, פעם אחת הוא הסתכל בצד של מה יש לי. זה נכון. עכשיו, זה אנחנו יודעים. עוד פעם, עכשיו נגיד, יש לך מיליון, לקחו לך חצי. עכשיו, בן אדם אומר, איזה דיכאון, לקחו לי חצי מיליון, רוצה שאני לא אכפת, יש לי חצי מיליון. אתה מבין, עכשיו, הייתי הסתכלת על מה לקחו לך, רע לך. היית כל כך בדיכאון שאמרת, לא אכפת לי מהכסף הזה שלך לזזל. ואז אמרת, איזה כיף, יש לי חצי מיליון, כי על ההוא כבר ויתרת. הבנת את הסיפור? הבנתי, אבל עדיין לא... אם טוב לך או לא טוב לך, זה נגזר לפי איך שאתה תופס את הדבר. אם אתה שופט אותו כטוב, זה טוב, אתה שופט אותו כרע, זה רע, אתה לא... אם אתה לא שופט אותו, אין לך לא טוב ולא רע. כי במוח, פתאום התחלפה לך מחשבה שגרמה לשיפוטיות שלך להשתנות, ואז הרצון שלך להשתנות. תקשיב. כדי להרגיש טוב, צריך להיות שרצית. אבל בוא נלך אחורה, מה נעשה הרבה? אבל אם אתה רוצה וזה לא עוזר. הרגשת רע במשהו, פתאום הרגשת ממנו טוב. בוא ננתח מה קרה. הרגשת רע, פירושו לא רצית את המצב. נכון. בהנחה שאותו מצב נשאר, ופתאום הרגשת ממנו טוב, פירושו שרצית אותו. שמה גרם לכך שקודם רצית אותו ועכשיו לא רצית אותו? קודם לא רצית ועכשיו רצית, מה גרם? משהו בהבנה שלך על המצב. בהתחלה הבנת שהוא רע, אז לא רצית, סבלת. עכשיו הבנת שהוא לא כל כך רע, הבנת שאולי יש בו אפילו משהו טוב, אז רצית. רצית, הרגשת טוב. אבל זה לא... ואם לא הבנת, כאילו, ואם הוא היה רע, ולא הבנת מה אתה רוצה, אז לא טוב ולא רע. אבל זה לא היה כזה, זה לא היה שהבנתי, עדיין פחדתי מהמצב העובד. שכח. לא שלא היה שהבנת, אתה לא מודע למה שהבנת. בתת מודע שלך, ההסתכלות שלך על הדברים השתנתה. בצורה השכלית השתנתה. בתת מודע, ההסתכלות השכלית שלך על הדברים השתנתה. מה זה קורה לבד מעצמו? או שקורא לך... גם אם אתה לא מודע למה שקרה לך בתת, גם אם אתה לא מודע לזה, רגע, אבל מה השתנה? אבל עדיין היה נראה בעבודה. לא. בתת מודע שלך משהו השתנה, אם פתאום התחלת לשמוח מזה, זה אומר שמשהו השתנה לך. לא לשמוח מזה, אבל זה לא שאני אעשה לסביר לך.
לא משנה למה, החוויה שלך השתנתה. פשוט משהו השתנה, אבל שמחת. תקשיב, לא משנה למה, החוויה הרגשית שלך השתנתה, זה אומר שמשהו בתפיסת המציאות שלך השתנה. תקשיב, לשמוח פירושו לרצות, להיות עצוב פירושו לא לרצות, להיות שווה פירושו לא לרצות ולא לא לרצות. אוקיי, עכשיו, אם אתה רץ, אם הרגשת רע, ופתאום הרגשת פחות רע, זה רק בגלל שמשהו בתפיסה שלך השתנה. לדוגמה, התרגלת לכאב, הוא היה נראה לך פחות רע, ולכן פחות סבלת ממנו. אותו כאב, בגלל שהתרגלת, הוא היה נראה לך פחות רע, פחות כאב לך, פחות סבלת. אבל, או פתאום היה לך כאב, ואז נמאסת לך ממנו עוד יותר, או פתאום סבלת ממנו יותר. בסוף משהו בשיפוטיות שלך על העולם צריך להשתנות, שהוא משנה את הרצון, שהוא משנה את התחושה. אני מבין מה שאתה אומר, אני מנסה להבין את זה לסיטואציה. עכשיו, אתה לא מספיק מודע למה השתנה בתוכך באותו רגע. אתה אומר, אבל מה גרם? אבל מה השתנה? פתאום פק ו... זה לא שאתה לא פחדת מהתחושה. לדוגמה, פעם אתה ממש הזדהית עם הרצון, אבל עכשיו הזדהית איתו פחות. הזדהית אותו פחות, לכן פחות רע לך, לדוגמה. אבל איך אפשר להבין בדיעבד תהליך שקורה בתוך המיליארדים, מיליארדים תאים שלו? שכח את התאים, אל תקשר את זה לתאים. שני, אתה תודה. מאוד פשוט. איך אפשר להבין בדיעבד? אני אענה לך. לא רק איך אפשר להבין בדיעבד, איך אפשר להבין תוך כדי. מאוד פשוט. ככל שתהיה יותר מודע לעצמך, בסופו של תהליך, מה שנקרא לטרז אניס מיני. אין שום סוד שנסתר ממנו. תהיה מודע לעצמך, אתה 100% מהזמן, תדע למה אתה עושה דברים. זהו. אם אתה פחות יהיה חשוב לך מה קורה לך בראש, אז פחות תדע. לא, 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 כל גלגל שיניים קטן שיש לי בראש, אני כל רגע ידע מה קורה איתו. כן. אתה תודע, זה אולי אחוז זה נורא נורא דק של המודע. שאלת? אני תשתן. אם ביום יום אתה תיכנס לרזולוציות הכי עמוקות, למה אני מרגיש שאני קיים? אם אתה יודע למה אתה מרגיש שאתה קיים, אתה מצליח להסתכל על זה מבחוץ, אתה רואה את הכל מבחוץ. אם אתה מצליח להסתכל על למה אני חושב שאני קיים בחוץ, אז אתה רואה את כל התמונה המלאה, אתה רואה את כל התמונה. אני אחד, חושב שקיים, רוצה, אתה רואה את כל ההקשרים עד הסוף. ברוב הזמן. בסדר? אם כן, זה לא מעניין אותך, אבל אם זה מעניין אותך, אתה רואה את הדבר. אין דבר כזה שסתם קורה. כל דבר, כי החוקיות של המוח היא פשוטה, יש פה חוקיות. יש פה חוקיות, יש כאילו, יש הנחות יסוד שעליהן מבוססת חוקיות. עכשיו, לדוגמה, למה בן אדם אוהב את הספה הזאת? קודם כל יש איזה הנחת יסוד כלשהי, אבל אחרי שיש את הנחת יסוד, אחרי יש חוקיות למה אוהב את זה. כי זה ככה, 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 יש חוקיות מדויקת. זה אף פעם זה לא... זה. יש חוקיות מדויקת. נכון שההתחלה של החוקיות היא אקראית, כי אתה יכול להגיד, בכלל אני לא יודע שום דבר, נגיד. כאילו, יש איזה אקראי שעליו מבוססת חוקיות. עכשיו, מי שמודע לעצמו, בסופו של תהליך... זה אקראי ולא אקראי. מי שמודע לעצמו, בסופו של תהליך, הוא יודע בדיוק למה הרגשתי טוב, למה לא הרגשתי טוב, עם איזה מחשבה הזדהיתי.